שלום, אני מיכל פריסר, מטפלת באמנות, יוצרת ומנחת סדנאות ביומן הוויזואלי, ואני שמחה להיות בעוד מפגש של יוצרות מהפרשה. היום אנחנו בפרשת פנחס, ובתוך פרשת פנחס אני מבקשת להתמקד בסיפור של בנות צלופחד. בנות צלופחד הן בעצם 5 אחיות שאין להן אחים, והן נתקלות בבעיה מול העניין של חלוקת הנחלות, שבעצם הנחלות הולכות אל הבנים ואין רק בנות. והן מנסות, הן בעצם נתקלות בבעיה, אומרות רגע מה קורה איתנו, איך נתמודד עם המצב שלנו. והן באות באופן ככה שהוא די מיוחד שאנחנו רואים אותו בתורה ובתנ"ך בכלל, באות בפנייה אל משה ובעצם אל המנהיגים, כדי לנסות ולראות האם אפשר להתמודד עם האתגר שהן מתמודדות איתו. ומתואר ככה בפסוק, ותעמודנה לפני משה ולפני אלעזר הכהן ולפני הנשיאים וכל העדה פתח אוהל מועד. הן בעצם פונות לכל מי שרק אפשר כדי לנסות ולראות איך אפשר להתמודד עם הבעיה שמתמודדות איתה. משה פונה לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא בעצם נותן מענה לבעיה שלהם, ומתוך הבקשה שלהן אז יש עוד איזה דיוק בהלכה של בעצם מה קורה במצב של משפחה שיש רק בנות. וככה מאוד מעניין לראות שיש ככה מקורות בחז"ל שמתייחסים לשמות של בנות צלופחד שמוזכרות בכתובים כמה פעמים, מחלה, נועה, חוגלה, מילכה ותרצה, שבעצם כל השמות שלהם זה שמות שמתקשרים לתנועה. מחלה מלשון מחול, נועה מלשון לנוע, חוגלה לחוג, להסתובב במעגל, מילכה ללכת ותרצה לרוץ. ואני חושבת שיש משהו בעניין הזה של תנועה שמתקשר לבנות צלופחד, בעצם בא לומר כדי שנוכל להתמודד עם איזשהו אתגר, עם איזשהו מבוי סתום, משהו שאנחנו בעצם אומרים רגע אין פתרון, זה המצב ואין לו פתרון. אם אנחנו יכולים להיות במקום של תנועה ובאיזשהו חיפוש כזה ביכולת להתבונן מזוויות שונות, אז אנחנו גם יכולים להגיע לפתרונות ולהרחיב את ההתבוננות שלנו. אז ככה מתוך המקום של בנות צלופחד שלא ויתרו ואמרו אנחנו נפנה לכל מי שרק אפשר ואנחנו ננסה לראות איך אפשר לעשות את זה. אני רוצה שנצא היום ליצירה שתעסוק בעניין הזה, בתנועה הזאת, באפשרות גם כשיש לנו משהו שנראה לנו תקוע, שיש רק דרך אחת לפתור אותו, או שאולי אין אפילו דרך אחת לעשות משהו מסוים, אנחנו בעצם רוצים לראות איך אפשר להרחיב את המבט, להיות בתנועה ולקבל מבנות צלופחד את הכוח הזה של גם להעיז ולנסות וגם להסתכל מזוויות שונות ובדרכים יצירתיות כדי לנסות ולהתמודד עם האתגרים שיש לנו. אז בשלב ראשון אני רוצה לחפש איזשהו דימוי שמתחבר אצלי למקום תקוע, משהו שלא זז, שלא מתקדם. זה יכול להיות קשור לאיזושהי מחשבה ספציפית שלי על משהו מסוים בחיים, וזה יכול להיות גם כללי, משהו שמסמל תקיעות. אני בוחרת בגולם הזה. ואני ככה אולי אני כן אשאיר לו את העלה גם. ואני אדביק אותו יחסית באמצע, בצד הימני, אבל באמצע שלו פחות או יותר. אז אחרי שיש לנו ככה את הדימוי שאיתו אנחנו מתחילות, אנחנו נעבור לרקע. בגלל שאני רוצה ליצור היום איזושהי מחשבה על משהו תקוע ועל איזושהי תנועה שאולי תאפשר לו משהו אחר, אז את הרקע אני רוצה לעשות בצבעי מים, שיש בהם משהו שבאמת מאפשר הרבה תנועה, ומשהו כזה זורם. אני נראה לי אלך על גוונים של כחול,
כל אחת יכולה לבחור איזה רקע בא לה לעשות, אבל אני רוצה לעשות משהו שמבחינתי יבטא תנועה, ודי להציף את הדף במים, כאילו ממש ככה שיהיו שלוליות כאלה, גם אפילו להוסיף רק מים, וככה למלא את הדף. שהדף ככה די מלא בשלוליות, גם אם אפילו לא צבעתי אותו ממש עד הסוף, אני יכולה להוסיף פשוט עוד מים. ומה שאני רוצה לעשות זה בעצם לאפשר עוד תנועה. אני ארים את היומן, ואני רוצה ככה לתת למים לנזול, לכתמים לנוע. לראות מה קורה כשאני לוקחת את זה לכיוונים שונים. ועוד משהו, מי שיש לה טושי פוסקה, אז אפשר גם לעשות שלוליות כאלה של צבע, ולעשות שפריצים בתוך המים. אז נצטרך לתת ליצירה שלנו זמן להתייבש, ובינתיים לעבור לכתיבה וגם לעוד חיפוש של דימוי נוסף. אז ככה בינתיים עד שהעבודה שלנו מתייבשת, אני רוצה שרגע נתבונן על הדימוי הזה שבחרנו, שהוא תקוע, משהו בו לא זז, לא מתקדם. ונתחיל בשאלה. והשאלה נפנה אליו ככה, כאילו איזושהי מחשבה של לבוא בסקרנות. אני מתבוננת ואני אומרת לו, שלום, מה אתה עושה כאן? וקצת לתת לדימוי בעצם לספר מה עובר עליו, מה קורה איתו, תחושות, מחשבות, כל מה שעולה, כאילו בעצם להיות קצת באיזשהו דמיון כזה, שאם הייתי יכולה רגע לפגוש את הדימוי ולשאול אותו, אז מה הוא היה מספר לי? וככה, אחרי שאנחנו כותבות קצת על הדימוי ועל מה שהוא מספר, אז השאלה השנייה שלנו תהיה, מה אתה מבקש? מה בעצם היה יכול לעזור לך במצב הזה שאתה נמצא בו עכשיו? מה יכול לעזור ליצור איזושהי תנועה, לאפשר משהו אחר בתוך המציאות הזאת? אז אנחנו נכתוב עכשיו כמה דקות על שתי השאלות האלה. אחרי שכתבנו, דבר נוסף שנעשה בזמן שהעבודה שלנו מתייבשת, זה בעצם לחפש איזשהו דימוי שעכשיו מתאר תנועה, שמבטא משהו שכן זז, משהו שמשתנה. אני חושבת שאני אלך על המים פה, הצינור השקיה הזה. בעצם לבחור איזשהו דימוי שכשאתם רואות אותו, הוא מתקשר אצלכם לתנועה, לשינוי, לזרימה. אנחנו נחזור עכשיו לעבודה שלנו, היא עוד לא לגמרי יבשה, אבל נראה לי שאפשר לעבוד איתה. ואני רוצה עכשיו לעשות פה עוד איזה, שוב, מחשבות כל פעם על איך אנחנו יכולים קצת לזוז, לנוע, ולכן אני רוצה להפוך עכשיו את היומן לעבוד עליו מכיוון אחר, ואת הדימוי שבחרתי אני הולכת להדביק ככה במקביל לגולם שלי. היום תוך כדי העבודה ביומן, אני כל הזמן מנסה לחשוב איך אפשר לעשות משהו אחרת, איך אפשר לשנות, לא במחשבה על קונקרטית, על דברים שקורים אצלי, אלא בתוך היצירה. איך בתוך היצירה אני יכולה לעשות משהו אחרת ממה שאני עושה בדרך כלל.
זה יכול להיות בבחירה של הצבעים, זה יכול להיות עכשיו בהדבקה כמו שאנחנו עושות, שבעצם אנחנו מדביקות בכיוון אחר, בעצם לנסות לעשות אחרת. עכשיו שיש לנו בעצם את הדימוי של משהו יותר תקוע ואת הדימוי של התנועה, אני מנסה לחשוב איך בעצם אני יכולה לעשות חיבורים, לעשות מפגש בין שני הדימויים האלה. אני מרגישה שבאיזשהו מקום עכשיו שאני מסתכלת על זה, יש משהו דומה בקומפוזיציה שלהם, בצורה הזאת, פה של העלה ופה של המים, ואני רוצה אולי לנסות ככה למשוך את המים לכיוון לעשות איזושהי תנועה כזאת מעגלית. עכשיו ברור שכל דימוי מזמן משהו אחר, אבל לנסות לראות מה אני יכולה למשוך, מה אני יכולה לעשות כדי בעצם ליצור איזשהו חיבור, איזשהו מפגש, גם אם הוא מפגש עדין, אבל משהו שיכול ליצור חיבור ביניהם. אולי אני יכולה גם למשוך את העלה, כאילו גם אם לקחתי את המים לכיוון הגולם, אולי אני יכולה לעשות משהו מכיוון העלה, אולי אפילו רק בצבעים, גם אם זה לא ממש את העלה עצמו, לתוך הירוק. לפעמים כשאנחנו עושים ביצירה תנועה מסוימת או פעולה מסוימת, אז זה לא שעכשיו אנחנו בדרכה פותרים את כל הבעיות שלנו, אבל זה מזמין גם את המחשבות שלנו ואת הרגשות שלנו להיות בתנועה, לנסות ליצור את החיבורים האלה. וזה בעצם מה שאנחנו מנסים לעשות היום, לראות איך בעצם כמו בנות צלופחד, אנחנו יכולים לנסות להסתכל על המציאות אחרת, לא להגיד ככה זה וזהו ואני לא יכולה לעשות אחרת, אלא רגע, זאת המציאות, אוקיי, איך אני עוד יכולה להסתכל עליה, מה אני עוד יכולה לעשות. ובעצם נוצר פה איזשהו משהו מעגלי כזה, משהו שמחבר את שניהם יחד. הדבר האחרון שאני רוצה לעשות עכשיו זה בעצם לחזור לטקסט ולראות קצת את הדברים בעצם שהדימוי מבקש. האם אני יכולה ליצור איזשהו חיבור, לתת בעצם את הדברים האלה לדימוי. מילים שעלו אצלי בעצם שהדימוי מבקש שיאמינו בו, שיתמכו בו, שמישהו יבוא ויגיד לו אתה מסוגל, אתה יכול לעשות את זה ואתה תדע איך לעשות את זה כמו שצריך ובזמן הנכון. ואני רוצה בעצם להכניס את המילים האלה, מילים של אמונה, של מסוגלות, של תמיכה. אני אנסה עכשיו לחשוב איך אני מכניסה אותם לתוך היומן. אז איכשהו המילה אמונה ככה התחברה לי והחלטתי פשוט לחזור עליה פעמיים. אני חושבת שיש בה משהו שהוא בעצם גם אמונה של האחר בי וגם האמונה שלי בעצמי. כלומר משהו כזה שחוזר על עצמו, שכשאנחנו מקבלים אולי את האמונה ממישהו אחר אז אנחנו גם מסוגלים להאמין בעצמנו ולהאמין בקדוש ברוך הוא שילווה אותנו ושהדברים יהיו לנו מדויקים. בשלב הזה אני בעצם חושבת שכל אחת כבר יכולה ככה להחליט אם היא רוצה עוד להמשיך, אולי להטמיע קצת יותר את הדימויים, נגיד במקומות כמו פה שהאדמה קצת מנותקת מהרקע, אז לנסות איכשהו קצת לחבר אותה. עוד משהו שאפשר לעשות, לא עשינו פה אבל ממש אפשר, זה בעצם להסתכל על הרקע ויש בו כל מיני כתמים וצורות שנוצרו, אז לנסות לחפש בתוכם דימויים. זה גם לפעמים יכול להיות משהו
מפתיע ומגלה עוד איזה דברים, מה פתאום אנחנו מצליחות לראות בתוך הרקע הזה שנוצר, ואז גם לנסות לראות איך זה אולי מתקשר לנו למחשבה הזאת על היכולת להסתכל אחרת ולגלות בתוך המציאות דברים חדשים. גם המציאות שנראית לנו שהיא לא יכולה להשתנות, שככה היא ואין אפשרות אחרת, אז לאתגר את המחשבה הזאת ולהגיד האם באמת יש רק דרך אחת, או שאני יכולה להסתכל בעיניים חדשות, בעיניים אחרות, ולגלות דברים אחרים. אז מפה באמת ככה אתם מוזמנות להמשיך ולראות לאן הצבעים, לאן הידיים יובילו אתכן. אני רוצה לאחל לכולנו שנצליח מתוך היצירה לקחת את יכולת ההתבוננות הזאת, את הרחבת נקודת המבט, את היכולת להיות בתנועה, שנצליח לקחת אותה גם לתוך החיים שלנו, לתוך ההתמודדויות שלנו, לתוך המקומות שנראים לנו תקועים וחסומים, ולראות איך אפשר לפתוח פתח, איך אפשר ככה להרחיב את המבט ולהיות בתנועה ולמצוא את הדרכים היצירתיות שלנו בכל תחום ובכל התמודדות. שתהיה שבת שלום.